פרנקפורט, הכיכר המרכזית של עיר העסקים, אולי הגדולה ביותר בגרמניה, אחת המרכזיות באירופה. דקה או שתיים יריד הספרים הבינלאומי שמתרחש כאן בשעה הזאת. כל מי שיש לו מוד בלון, מחשבלון, תקווה, רצון, מוזמן פשוט מאוד להגיע פיזית, לנפח את המחשבלון שלו וליצור באופן אמיתי את המימוש, את החלום, לפגוש את הילדים של אירופה. ואז כמובן ניתן יהיה לספור את המאות שיגיעו בעקבות זה.